עליך כל הברכות אמן, האלה אמן, אמן, ויצילוך. אמן יהי רצון. המשך של הלכות יום טוב. רבותינו, קדישו מסכת שלמה, שנוכל שמה בצד שנולדה ביום טוב. יש אדם קודם, אם הוא גדול את הנגונים, את הנגונות, צבא את הנגונותים שלהם. עד שיצא כתפו של שר הביטחון אז, משה דיין, גזר שכולם ילכו ללבנים, עשו להשיב בתוך העיר. אבל כל הזמן היה את הנגונות בתוך הבית. והם היו גם כתה נגונות מרצילות. אז אומרת הגמרא, אומרת המשנה, בצד שנולדה ביום טוב, אסור לנרע אותה, אסור לשעות אותה, אסור לנגוע בה. למה? יש חזי הרבה שבוש בגמרא. הגמרא אומרת, גזרה משום פירות הנושנים, פירות, שנשנו מהאדם לבדם. נפלו מהאדם, נתמשלו ונפלו מהאדם. אסור לנגוע בהם, אסור לאכול אותם. למה? ולגזרה שמי יעלה ויתלוש. בשבת, בתולש, חייב סקילה, כמו קוצר. כן, גם אם טוב, אותו דבר כמו שבת. אין בין טוב לשבת. לכן, גם הביצה הזאת נולדה מהתנגולת. דומה לפירות הנושנים. ולכן אסור. אסור לגוע בה, אסור לאכול אותה. ולגמוע אותה, אסור. חכם שני אומר, גזרה משום משקין שזהבו. מה זה משקין שזהבו? ולאדם קנה ענבים שלא היו כל כך חזקים וברקים מאוד. שם אותם בתוך כלי אחד, במשך הזמן הם לבד, הורידים עליהם יין, משקין, בתוך המשקין, ירדו ממנו, ירדו מהענבים האלה, היו רקים מאוד, לכן ירדו מהם. המיין הזה אשור צוד אותו בשבת, זה משקין שיזהו. למה? גזרה שמי יסחוט. אם ראי שיין זה טעים, יסחוט אותם. לכן אסור. גם זאת הביצה, היא דומה כמו משקין שיזהו. היא ירדה מהתנגולת, לכן אסור. בין אם זה טעם, פירות מרשין. בין זה משקין שיזהו, אסור מתרבנן. גזרה משום שדומה מעט. מתחים את רבנן, זה לא עושה מהתורה. יש חכם לתקי שאומר שזה משום הכנה. צריך להכין מיום טוב לחול. וזה כאן הוכנה ביום שבת. כל שנודע היום, הוכנה ביום טוב. צריך להכין מאתמול. והיה ביום השישי והכינו את אשר הביאו. צריך להיות הכנה לכבוד שבת. הכנה לכבוד יום טוב. וזה נודע באותו היום. איך שיהיה זה מדרבנן, זה לא מהתורה. כל פנים, אסור לגוע בה. אסור לגמוע אותה, בין בשבת, בין ביום טוב. אפילו ספק שלה, גם כן אסור. מה זה ספק שלה? אדם בקר, יש לו לול, בקר בלול שלו, לא מצא שום ביצה. בערב שבת, אחר ארבעה, חמש, אחר הצהריים, לא מצא שום ביצה. מחר בוקר יש שם ביצה, לא יודע מתי נולדה. היום הוא נולדה אתמול אחרי שהוא הלך, בחמש, שש, עדיין היה יום, היה יכול לקחת את זה. אבל הוא לא יודע אם זה של אתמול או של היום, אסור. ספק אסור, למה ספק אסור? כל ספק דרבנן, לכולה, לדרבנן אמרנו. כמה יהיה אסור? כמה יש דבר שיש לו מתירים. כל דבר שהיום עשו, מחיה מותר, אחרים יחמירו בה יותר מדי חכמים. זה דבר שיש לו מתירים. היום אסור, אבל מחר יהיה מותר. אז למה יש לך להשתמש בספק דרבנן לכולה? מחר תשתה את זה, על הכיפק. זה כבר אין, שם משהו אסור, כלל. זה מותר. למה תעשו את ספק דרבנן? דבר שיש לו מתירים זה דבר חמור. זה הביצה הזאת. לכן ביצה הזאת, אם נולדה ביום טוב, והאדם שלא ידע, ראה שם ארגז מלא ביצים. לקחת את הביצה הזאת, שמה אותה שם.
ומה עשית? הוא אומר, כן, איפה? לא יודע. לא יודע מי היה בזה שנדע היום את שאתה אתמול. איפה יודע? בצים, קודם שנים. אפילו תערבה באלף קודם אסורות. מה זה? בשביל מה אסורות? תמיד יש לנו כלל, דבר ידש, חד בתרי בפיל. בשניים בפיל, אחרי מחר הרוב. למה פה אפילו באלף לבתי? בפני שזה דבר שיש לו מתירים. היום אסור, מחר יהיה מותר. למה עצמו אחד בטול, תגיד שזה מותר? תחכה עד מחר, יקו יהיה מותר ביותר. יהודים, דבר שיש לו מתירים, תחכים עליו על זה, דבר חמור. שאפילו באלף לבתי. כך גם כן, הספק שלו. אפילו מספק את רבנן לכולה. יספק נודע מאתמול, ספק נודע מהיום. דבר הוא שיודע היום. אולי אחרי שהוא הלך, הלך בשעה ארבעה בדק. אחר כך בחמש, בשש, יכול להיות שיהיה, ותהי לה את הביצה הזאת אתמול. לא אומרים את זה. ספק את רבנן לכולה. אלא אומרים שזה דבר שכשאתה מצירים, אפילו בספק אומרים שזה אסור. לכן, גוי שמכיר יהודי, גוי מהכפרים, יש לו תנגולים, תנגולות, יש לו כמטלת, שיש לו מטבצים, הוא מוכר אותם, משווק אותם, ויש לו אחד שהוא מכיר אותו, ידידו, מוכר שלו, הוא בא אצל היהודי הזה, מוצא לבתים, ביום טוב. הגוי לא נאמר שום דבר. אשר פיהם לברשיו, ומינה למין שוקר, הם נגנים על שקר, אי אפשר להאמין בהם. הוא אומר, כן, זה נולד לי אתמול. לא תאמין לו. הוא יודע שבצל שמדברים טוב, היהודים לא יאכלו אותם, לא יקנו אותם. הוא אומר, כן, אני יודע אתמול, הוא משקר. שאני מאמינים לו. בתנאי שהגוי הזה יודע מנהגים של יהודים. אבל אם הוא פלח אחד, שלא יודע מנהגים של יהודים, הוא עובד לפי תומו, משיח לפי תומו. מרן כותב שזה מותר. לקחת ממנו את הביצים ולאכול אותם כמו שהוא רוצה. למה? הוא אומר שיש בזה מחלוקת. יש המורדכי, הרב המורדכי, במורדכי בן הלל, את המידות של הראש, כותב שזה מותר. יש אמנם פוסקים שחוקים. הרשב"א, הריב"ש, אומרים כולם שזה אסור. בכל זאת, ספק את רבנן לכולם, זה ספק את רבנן. זאת אומרת, איך? עכשיו אמרנו, אתה לא ספק את רבנן. יש הפרש בין ספק במציאות, בין ספק לדינה, של פרוקתא. ספק של מציאות, אתמול נולדה, הוא היום נולדה, זה ספק מציאות. ועל זה הולכים להחמיר. אבל ספק לדינה, מתמחנק לפוסקים. אחד אומר מותר, אחד אומר אסור, ספק את רבנן לכולם. כך פסק מרן בבית יוסף. יוצא איפה שדבר, לומדים פה הלכה, כל דבר שגויים מעיד עליו, אם הוא משיח לפי תומו, כלומר שהוא לא יודע את ההלכה, רק הוא ככה לפי תומו הוא מדבר, אז מאמיני בו. אם זה דבד רבנן, אם זה דבד של תורה, לא מאמיני בו. למשל, גוי מעיד, כשאני ראיתי פלונים, נפטר, רוצה להתיר את אשתו. הוא יודע שאני לא יכול להתחתן בלי שיעידו שבעלה מת. והוא בא להעיד, לא מאמינים לו. רק אם הוא משיח לפי תומו. הוא לא בשביל אישה הבא. הוא בא, מספר, מסכים, פלוני, נפטר, ככה. על הכיף, הוא מדבר סתם. לא מתכוון. להעיד בשביל אשתו, לא מתכוון. הוא סתם מספר, מספר סיפור. שתפסו אותו, רשעים האלה מחבלים, והרגו אותו, וכך מספר. ככה סיפורים. משיח לפי תומו, נאמן. מאמינים לו, מסיעים את אשתו. אומרים בעלה נהרג, נאמר, יש עילות. אז מתירים אותה. כל מה זה שאני לא יודעים, לא יודעים, אי אפשר להתיר. יש איש. יש נשואה, לא יכול להתחתן עם מישהו אחר. לכן, אם יש איזה דיבור של משיח לפי תומו, הוא לא יודע הלכות, הוא סתם מספר סיפור, בלי ששאלו אותו. שאלו מה שלמה של פלוני, והוא אומר להם שמת, לא מעיד. הם לא שאלו אותו. הוא סתם מספר,
שמן שלה כך וכך וזה מספר, כמו מתעונין, כמו ככה, זה מותר. זיה לפי דמו מותר. רק בעלות אישה. שיש פה עגון, מסכנה שער כל החיים שלה ככה, ואין לנו עדות, ואנחנו יודעים מה נעשה בו. לכן סמכים על זה, מותרים אותה. אבל בשביל כל הסורים, אין סמכים על מסיעה לפי דמו. כותב הרמה, נכון, לא מסיעה, לא נאמנים. במה? כמו אסור של אישה. אישה של איש, לדאורייתא. ודאורייתא לא סומכים עליו. אבל אם זה דרבנן, זה דבר אסור דרבנן. והוא מסיעה לפי דמו, נאמן. לכן הוא כותב, בעניין ביורד העסם על סמכתת. שם כותב, בן אדם, הניח משרת, קנה עד כאן משרת גוי לבית שלו. תאילנדי, הביא אותו לבית שלו. כן? וזה התאילנדי הזה. אז הוא השאיר, האיש הזה, את הבשר במלח, כדי שיחיר אותו. בתוך שעה אחת, אחר כך. הוא בא, הוא רואה את שהבשר בתוך התפשיל. בתוך בישול, בתוך מרק. שואל, מה עשית? איך עשית? הוא אומר, כן, הייתי עליו לכתוב ככה דבר לטיבות, שטפתי אותו יפה במים, חכה שמתי אותו. כן, הוא נאמן, תשכח דין. אחרי שמולחים את הבשר, מכשירים אותו, לוקחים את הבשר, שוטפים אותו יפה יפה, יש אנוכית של דם עליו. יש לו חולה, אחרי שוטף אותו יפה יפה, שם אותו ולא חסיר. אבל זה, הוא משפר, לפי דמו, פני שראה לחלוף חכמיים, בשביל זה הלך לעז אותו. אבל לא יודע מה זה, שכך צריך להיות אפי הדין, זה רגע שמו מסיע לפי דמו. אז זה נאמן או נאמן? נאמן. למה נאמן? בשר שמלחו דרבנן. זה דם שמלחו דרבנן. כשיצא בשר, הוא מלח אותו. יצא ממנו דם. מה שעליו? מחופף עליו דם. זה דם שמלחו. נאה שמלחו, גמרא אומרת, מסכת מלחו דווקא א', אין עובר עליו. למה? צריך שיהיה דם שראוי לזרוק אותו על גבי המזבח. יצא זה שאי אפשר לזכות על גבי המזבח, לכן לא עובר עליו. כי זה סומת רבנן. סומת רבנן, נאמן גוי מסיעת הברית כמו בסוד הרבנן. לכן פסק הרמה שזה מותר, כשר. סומכים על זה, שהוא שטף אותו, יפה, סוסו, זה סוס שיהיה נקי. כן, שטף אותו יפה וסמות. לכן סומכים עליו, לא יקל. זה כותב מרן. בא פרי חדש, גאור בחזקיה די סילבה ומתקיף את ההלכה הזאת. הוא אומר, לא נכון, גוי לא נאמן, לא דאורייתא ולא דרבנן. אפילו מסיעה לפי תומו, זה מסיעה לפי תומו. לא משאירים לו, לא מאמינים לו. הוא עושה לי בתקיפות. הוא אומר, גם מרן, שכתב שזה מותר, כתב את זה בבית יוסף. בשולחן ערוך לא כתב אותו. למה לא כתב אותו? הוא כתב בשולחן ערוך. אלא ודאי מפני שיוריה מסתפק מעט בזה, לכן תחמק, לא כתב את זה בשביל הרוב. כך הוא יפה לחדש. אבל הרב חידה, בשם רבי גבריאל אספירנסה, היה גאון אחד לפני 600 שנה, אומר שדקו של מרן, הרבה דברים מביא בבית יוסף, בשם פוסקים, ומשמיש אותם בשולחן ערוך. סומך שילמדו אחר כך בבית יוסף. לכן זה לא ראיה. לעונם גם מרן, לעונם בתוקף, בתוקף שיסתפק דרבנן לכולה, כיוון שזה ספק בדוקתא דרבתא. זה לא ספק במציאות, רק ספק מחלוקת. לכן יכולים להקל. זה דעת האחרונים. רבי יונה נבון, רבו של הרב חידה, בספר חפה בכסף. הוא אומר, באמת שיש שום ראייה. מרן שלא כתב את זה בשולחן ערוך. רבי דיני כתוב את המרן בבית יוסף, ושמח מי שיעיין בבית יוסף, ידע את הכל. כי כתב בהקדמה שלו, איך שאני מחבר שעון ארוך, אני סומך שכל מעניין יראה קודם כל מה שכתבתי בבית יוסף. סומך על בית יוסף. לכן למעשה, אם הגוי אומר לו, אתמול נודע לי את התרנגולת, כך וכך ביצים, כך וכך מספר. זה משיח לבית יוסף, לא יודע את הלכות. אם היה יודע הלכות, אסור להאמין לו.
אז שהוא משביח את המקע שלו, שיקנו ממנו, הוא אומר שם נודע מאתמול. הוא יודע שהשם נודע מהיום לא יקחו אותו. אז לכן זה לא מאמינים לו. אבל הוא פדלק כזה מאיפה, שהוא יודע כלום. הוא אומר לו, מאתמול נודע לי, ששם נודע לי. לכן יכול לקחת. ושיח לפתאומו, נאמן בדרבנן, זה המסקנה. בחוץ לארץ עושים שני ימים טובים. יום אחד, אחר כך יום שני. יום טוב שני של גליות. היום השני נקרא יום טוב שני של גליות. אנחנו בראשו עושים יום אחד, יום עושים יומיים. במדרש אומר, בחוץ לארץ עושים יומיים, והלוואי שיצליחו להשיג בשמות מצליחים את ישראל ביום אחד. השם ותושבי ארץ ישראל. השם זכות גדולה של הקדוש ברוך הוא. תפילה של יום, ולא תפילה של חוץ לארץ. תפילה של יום אחד שווה כמו עצם תפילות שלהם. כן, לא שווה בשביל שם חוץ לארץ. אנחנו לא יודעים את הנס שיש לנו. איזו זכות שיש לנו. זכים אנחנו ברוך השם ארץ ישראל. כל כך צריכים להודות הקדוש ברוך הוא. זכינו לארץ ישראל. ואם שיתראי שגררתי, כבר אדם מתרגל על זה, ולא יודע להכיר טובה לקדוש ברוך הוא, שזכרנו לדבר הזה. התפילה שלנו היא תפילה אחרת. התורה שלנו היא תורה אחרת. התורה של חוץ לארץ לא נאמר התורה של ישראל. יש הבדל ענקי. לכן צריך לדעת עצמו, להודות לקדוש ברוך הוא. להיות לו הכרת הטוב. מה השם ידע השם? כל תגמולו יהיה עליי. כמה השתבח שמו, עשה לנו טובות. גבר חסר עמנו. צריכים להודות לקדוש ברוך הוא. אבל שם עושים שני ימים. הייתה בעיה של אנשים שהולכים לחוץ לארץ בשביל שליחות, בשביל איזה דבר. מישהו הולך תמיד חכם, שולחים אותו שליח לישיבה, מטרת ישיבה, להביא איזה תרומות. והוא נוסע לחוץ לארץ, לארצות הברית, או לצרפת, או לאנגליה. יש לו שם מכרים, הוא הולך שם, גובה מהם תרומות בשביל להביא לישראל. והנה הגיע באמצע, הגיע לו יום טוב. מה עליו לעשות? עליו לעשות שני ימים. צו חוץ לארץ. אבל שני ימים לחומרה. לא בתור שני ימים, הוא לא תושב בחוץ לארץ. אבל צריך לראות את עצמו שעושה כמותם. אם לא יעשה כמותם, יזזל ביום טוב שני, אז הוא אומר, הנה חכם. לא, זה, אם הוא יזזל בו ביום טוב שני. וצריך לזהר בו כמו יום טוב ראשון. אין מי יותר ראשון, אין יותר שני. כל שווה כאילו. ולכן חייב נהוג, כחומרים במקום שהלך לשם, לחומרה, רק לחומרה. לא להקל, אלא להחמיר. למשל, מה זה להקל? שם חמש הארץ, עושים תשעה ימים סוכות. עושים שמיני עצרת, אחר כך שמחת תורה. יום התשעי, בשבילנו זה חול, חול גמור. המשמשים, פותחים חנויות, כותבים, לומדים, והוא נמצא שם ביום התשיעי. ביום התשיעי עליו להניח תפילין בבית שלו. שמענו משאיר בגדי יום טוב, מתפללים ביום טוב, כמו אתה מחרתנו. אבל הוא נמצא בבית שלו. לפני שילך לבית כנסת, ייקח ללבוש טלית תפילין ויתפלל תפילה של חול. תחוני לאדם דעת, זה חול בשבילו. אז אומרים, תחוני לאדם דעת, אחר כך ילך שם לבית כנסת, יעשה עצמו מתפלל עמהם, וישמע קריאת ספר תורה עמהם, וישמע קדיש וקדושה ליציר דחבתו. אבל שם, אם ילך שם, ילך שם, ירגישו עליו. מה, נניח תפילין? אה, יום טוב נניח תפילין? אפילו זה זה ביום טוב. אחי, נניח זה בפנים. כך כתב הרב פירי חדש. כשנסעתי לחוץ לארץ, נסענו למצרים, בשביל מקביל ישיבה, היה ישיבה, קוראים אותה, יפאר ענבים. יפאר ענבים בשואה. היו שם תלמידי חכמים גדולים. והיו צריכים מישהו שיעזור להם. הוא נסע למצרים. למצרים שמה, אומר, אני התפללתי ביום טוב שני עמהם. אבל, כדי שלא ירגישו שאני אומר, תחוני נא לדעת, תפילה ארוכה. תחוני נדע כמו אותה בחרתנו, זה לא תחרתנו, בשתי דקות, יאללה, גומרים.
פה זה חמש דקות, בפרט חכם שמעריך בטפל לה, ומה עשיתי? הלך שם, לבשתי בגבירים טוב, ולא לעשות את הפנים. כשאני הלכתי לפני כן בבית, קראתי המים קראת שמה, והלכתי לבית הכנסת. התפללתי המים. כשהגעתי, עזרת רבותינו אותו מעולם, עמדתי בתפילה, התחלתי להתפלל. נהלתי להתפלל, בשביל שלא יגישו עליי שאני מעריך הרבה בתפילה. ואחר כך שגמרתי. ככה מספר. כן, הוא עשה כל מיני תכסיס, שלא יגישו עליו שהוא מפלל תפילה אחרת. שחשבו שהוא מצפק כמותם. לכן, כשהגיעו העניין החגזן, על זאת תבינו אותם מעולם, עמאו בתפילה, מתחיל, מספיק לקבוע כמה ברכות, לא הרגישו עליו, כלום. לא ידע בשכבה ובקומה, לא הרגישו עליו שום דבר. והוא התנהג כמו שהם מתנהגים. שלא הרגישו עליו כלום, שהוא חס ושלום מזלזל מימתו שני. כדי שלא יזהיר לו, פתחה גברתה בעינייה. אם חכם עושה דבר כזה, אז גם לנו מותר, למה לנו יעשו? והתורה, הגמרא הזהירה על זה מאוד. חייבים להזדהר מנהג אבותיהם בידיהם. שם עושים להם בחפשי לאס, מאלף ותמיד, אלפים שנה, איך המשיכו לעשות את זה, עד שיבוא הגואל. אז יבואו לארץ ישראל, ויעשו יום אחד. מקבל סתם מול ישראל, שתבח שיבוא הקדוש ברוך הוא, כולם יעשו יום אחד כמונו. כזה שאנחנו אומרים, ימתו שני של גליות, שיחס לארץ. יש בו כולה. כותב מרן, ספק מוכן, מותר בימתו שני, בחרת הארץ. מה זה ספק מוכן? כבר אמרתי לכם בשיעור הקודם, עדיין יש לו תנגורת בתוך הבית שלו, חותלה בצין. אסור לו לשחוט אותה ביום טוב. למה? הוא לא הכין אותה. ועדתו רק נגדל אותה בשביל הבצין. הוא נהנה ממנה. אז לא ידעתו לשחוט אותה. אז היא לא מוכנה. כשבה מוקצה. אסור לנגוע ביום טוב. זה רק כדי מוקצה. אם היה אומר בפירוש, אני מחר שחוט אותה. כשאני רוצה לאכול אותה, אני זקוק לבשר, טוב, זה עניין אחר. אז מצביע עליה, ויודע בדיוק איפה היא יושבת, ו... טוב, סומך עליה. אבל לא כן, ככה לקחת דבר שהוא לא מוכן, אסור. אותו דבר, יש בני אדם ציידים, יש להם, יודעים לעשות רשתות, כל מיני דברים, כדי לצוד צבי, לצוד כל מיני חיות טהורות, כן? עשה זה ביער, מקום שמוצבים שם הצבעים, כן? מחר בא, רואה בתוך הרשת שלו, יש שם הצבי. כי יש הצבי, זה נלכד שם. אבל לא יודע מתי נלכד. נלכד היום, או נלכד אתמול. לא יודע, הוא פורס את הרשת בכמה ימים, הוא לא יודע מתי התלכוד הרשת שלו. יש לו ספק, זה נקרא שהוא מחוסר הכנה. אסור לשחוט את הצבי הזה ביום טוב. אסור לנגוע בו. לחכה עד מוצא יום טוב, אחר כך יבוא ייקח אותו. מותר אחר כך. אבל כל עוד שזה יום טוב, זה ספק מחוסר הכנה, אבל אסור. יש כשמו, ספק מוכן. ספק לצוד לפני יום טוב, ספק נצוד מתוך יום טוב. כשיש ספק, אסור. אבל אמרנו, כמו ביצה, ספק נודע מערב טוב, ספק נודע ביום טוב, אסור. גם זה, ספק נצוד מאתמול, ספק נצוד מהיום, אסור. עכשיו, יום טוב שני. יש שם, מחשתה, יש יום טוב שני. ואיש הזה מצא את עצמי ביום הראשון. יחכה עד יום שני. יום שני ייקח אותו. למה? משום ספק ספקה. מה ספק ספקה? ספק שמי נצוד בפני יום טוב. אם זה זמן נצוד ביום טוב, אולי יום חול. עד יום טוב אחד, נבקיעים בקבעת קרעה. יש לנו נוח, יודעים שיום ראשון זה לא אמיתי. מה שחושבים שני, רק בזה של חכמים. לכן זה מדרבנן. וספק. אולי זה היום חוד, אולי יום קודש. אולי אתמול קודש, אתמול היום קודש. אבל אנחנו בקיאים בכעבוד הלכה. יש לנו ידוע, ויודעים מתי, אם הראשון הוא עיקרי. משני הוא ספק.
עושים שם מסעדה, הכי כמה שהוא שווק, יש לנו ספק סבקה. שמי נצאו עוד את היום, טוב בכלל. אתה נשמע בתוך יום טוב, שמי נצאו עוד היום. שזה היום חול, אז זה מותר. גם כן, זה לא בביצים. בגוי, יש לו ביצים. אני לא יודע מתי נצילו את הביצים האלה. הגוי אמרתי, לא נאמן. בסוף אם הוא גוי שהוא בקי בדיני היהודים, לא נאמן כלל. אז מה לעשות? אם זה היה ביחוס הארץ, מותר. ביום טוב שני. למה? ספק נולדה לפני החג. ספק הטילה אותה ביום, היום. היום חול. אולי יום חול. למה שם קודש? זה בחוס הארץ. פה אין לנו יום טוב שני. אין לנו בעיה כזאת. בכלל. שם בחוס הארץ, עושים יום שמיני עצרת, קוראים בתורה כמונו. ביום שמחת תורה, מה כמונו? הם קוראים בתורה, אבל לא קוראים פרשת וזאת הברכה. אנחנו קוראים כל הבכור אשר יבנה בקרחה ובצונחה ובחר. זה פרשת שופטים שם בשוחה, כן? זה קוראים. ביום השני, שזה שמחת תורה בשבילהם, זה קוראים כמו שאנחנו קוראים, וזאת הברכה. בשבילנו זה חול, בשבילם זה קודש. לכן, אם מזמינים את החכם גדול, רב גדול, זה שם כאורח. מזמינים אותו יחתן תורה. וחתן בראשית, אסור לו להיות יחתן תורה. גם שקראנו, בשבילו זה חול גמור. אין יחתן תורה. חתן עושים בחול? אחרי פורים שתי מנות? אני יש לי חול עצמי. אני הנחתי את הפלמין. נותן לי לעשות כל מלאכה. אבל אני בשביל כבוד הדבריות, אני לא עושה כלום. נזהר, אני עושה כמו כולם. אבל באמת, הוא ידע בעצמו שזה יכול. הוא יתפלל בבוקר, תפלל של חול. תחונן על הדעת. אז זה חתן תורה. איזה חתן תורה? אז חתן תורה באיזה יום, באיזה של חול? אפשר לעשות דבר כזה? זה מרמה את הבריות. לכן, נצטרף לעלות. לא חתן תורה, לא חתן בראשית. אפילו מזמנים אותו לתורה לעלות, לא יעלה. שבע תעשה עליף. יש בזה אמנם מחלוקת, אבל כך ריע הרב חידה. בספר חיים שאל, שלא יעלה לספר תורה. וכך כתב מהכן, בספרו דוד המת. וככה העיקר. זה קורה לפעמים, אדם שם חוץ לארץ. צריך לדעת הלכות, איך ימצא, איך יעשה. דברים שאין בצנעה, יכול לעשות אותם. שלא ירגישו עליו שהוא עשה את זה ביום טוב, אפשר. למשל, הוא מדליק את החשמל ביום טוב. ביום טוב, אני תכף נפרש. אסור להדליק חשמל ביום טוב. בגלל שמו מוליד אש. לא הותר מהתורה רק להדליק מאש מצויה. להדליק האש, הוא מנח בתוך, על ידו, כמו קנדיל כזה, יש בו שמן, פתילה, והוא דולק. והוא בא מדליק ממנו, זה מותר. אבל להמציא אש, כמו בגפרור. גם שפף אותו, כזה שיצא ממנו אש, זה אסור. להוליד אש אסור. לראשון המשנה, אין מוציאים אש. לא מן העצים, לא מן האבנים, ולא מן העפר. קודם, היה להם עבודה קשה להוציא אש. היו ששפים בשני אבנים, שיש קצת דליקים, והם מרגישים עליהם. והיו ששפים אותם חזק, אז יוצא אש. וזה היו מוציאים אש. והם ברוך שהם התחכמו, זה מחומר דליק, וראש כל מגפרור, ושעשים מעט ככה טון, ידע, ובקע האור. קודם היה הכל חיים קשים. כן, זה, אין הפרש בזה. אם קשים וקלים, הולכים אחרי הטעם. למה התורה עשה להוציא אש מן העצים והאבנים? מפני שמוליד אש. כך כתוב בגמרא. זה יהיה בבצד, דף למד ג'. מוליד אש אסור, זה לא מוליד אש. צריך שיקח מאש מצויה, מאתמול. אתה הכנת מאתמול, יש לך אפילו נר נשמה. וזה דלק של 4 שעות. אתה מדליק, נשאיר אותו דולק, כל פעם שאני רוצה להדליק את הגז,
בשביל תבשיל, בשביל לבשל, אתה לוקח ממנו אש, מדליק את הגז. כך צריך להיות. אסור להדליק מהגפרור ישר או מהמצית. יש עוד דבר. אני גם כן מוליד אש. אסור. זה הטעם שאסור לנסוע באוטו ביום טוב. מה יש בזה? בשבת עשו משהו מבעיר. מעשה הבערה כתוב, לא תבערו, יש בכל משמעות אחר יום בשבת. אבל ביום טוב יש, מותר להדליק אש. למה אסור לנהוג באוטו? כדי שמוליד אש. הוא צריך את האיש המציט כדי להבעיר את המכונית, תוכל לנסוע. וזה לא יכול לנסוע. כן, וגם כן מוליד אש. כל יועדת אש אסורה. צריך להיות דבר שאש מוכנה, אש מצויה. אם זה גם כן מדליק חשמל, גם כן זה אותו דבר. כמו שבגפרורים אסור, גם פה אסור. היה חכם אחד שהתיר להדליק אש עם גפרורים ביום טוב. אמר, זה לא, זה תקף, זה לא דומה למוציא אש מהעצים והאבנים. כל אחד מגיש, זה לא דומה. אבל בסוף סוף זה מוליד. זה לא היה האש הזאת. עד אל שישוב שלך, אתה מוליד אש. אבל הוא, החכם הזה, סובר מותר. והורה שמותר. זה היה בזמן שהכשירו את הגאון רבי דוד חזן לראשון לציון. בשנת תרצ"ק א'. זה 130 שנה. 140 שנה. והנה שמע גאון ראשון לציון, שזה הורה שזה מותר, תכף קרא את הרשמה שלו, את הקבוע שלו, תלך לבית כנסת לבית כנסת, בשליחותי. תאמר לקהל, אסור להדליק גפרור ביום טוב. כן. אז תכף מיד, תנק קנת השם. עמד גדל לעמוד בפרץ. לא יודעת כל חכם, הוא יעשה כל מה שהוא רוצה. ואז כולם, נמן, נשמעו ויראו, כולם שמעו, הראשון לציון אומר כך, נמנו, זה אסור. כי באמת זה אסור. יש ספר, גם כן, שמו קרם חייבי, אחד מרבני מרוקו, שכתב שזה מותר. בא רבי סוחיים ודחה אותו בשתי ידיים. אמר שזה נכון, בספר הפעלים. זה שם, זה לא נכון. אלא העיקר להדיק גפרור זה אסור, זה כשמו מוליד. אלא לקחת גפרור. למשל לקחת גפרור, להדליק אותו מנר דולק, זה מותר. כשגפרור, תיק תובס אש, נשאר עליו חומר להדליק, ולוקח אותו, מדליק אותו מתוך נר. הוא לא משפשף אותו, אלא מדליק אותו מתוך נר מצויה, מתוך אש מצויה, מה יש? זה מותר. זה מותר, כולם. לכן, קופסת גפרורים, היא לא מוקצה ביום טוב. אם היה אסור להדליק, זה מוקצה, כמו ביום שבת, אסור לקחת, שזה גורמי, צילה מקום למקום, זה אסור. אבל ביום טוב זה מותר. למה מותר? אבל אסור להדיק, לשפשף ולהדיק. אבל מותר לקחת את הגפרור, להדיק אותו מאש מצויה, אז זה מותר. כמו שזה מותר, אז לא נעשה מוקצה הקופסה של הגפרורים. יש לו בעיה בחשמל, שכח ולא הדליק חשמל. הוא נושא, הוא מוכרח להשתמש שם. מותר לקרוא לגוי שהדליק לו את החשמל. כי אסרו מדרבנן, ששמוריד אש. כתבו הפוסקים שזה מדרבנן. חוץ מתורי זהב שכותב שזה דאורייתא. כל הפוסקים כתבו שזה מדרבנן. כבר שזה מדרבנן, להגיד לגוי, זה שבוד לשבוד. וזה צורך עם טוב. כשמו מצווה, שבוד, שבוד מקום מצווה מותר. לכן מותר לו כבר בפרט בכנסת. פתאום קרה איזה קצר, קרה איזה דבר, שאין חשמל. הוא קנה באו להתפלל, אין חשמל. יכולים לקרוא לגוי, יגידו לו, תשמע, תדליק. למה, אם טוב, זה אסור, זה רבנן. להגיד לגוי שיעשה, אמרה לגוי שבות. וזה שבות, שבות לשבות, מקום מצווה מותר. זה מצווה שהתפללו כולם מתוך סידור, מתוך מחזור, שלא יודעים להתפלל בעל פה. מעשה היה, לפני 80 שנה, זה היה הגאון רבי אברהם יצחק קווינקה, בספר המאסף. היה גאון גדול. וכן הוא היה בבית הכנסת, וקרא קלקול בחשמל, אין אור.
איך התפללו כל הקהל? אם מתפללים תפילה שהם כפורים בעל פה, הרוב לא יודעים. שאלו את הרב, מה נעשה? הוא אומר, תביאו גוי. אבל לא תגידו לו, תדיק. תהיה להגיד, נשתנה, תראה חשמל כאן נחווה וזה, תראה מה לסדר. תרמזו לו, ברמז. זה בא הגוי הזה, גוי התפש. אומרים לו, תראה, אנחנו צריכים להתפלל, ועכשיו זה פה חושך. כן, צריך, יש לנו פה חשמל. אז מה אתה רוצה? אומרים לו כל זה, והוא, מה אתה רוצה? אמר להם, רבותינו אמרה לגוי שיבוט, אבל בהמה, אותו נאמר, רק לגוי שיבוט, זה בהמה זה, אין לו זכן, לא מבינים, לא מסבירים לו, לא מבין. אז שאמרו לו תדיק, אז שיבין שתדיק. היום התחן עליו. באמת, אז הוא היה ספרדי, ומי אשכנזי לא היה מתיר. דברים שבצנעה, לבין חוץ לארץ, דברים שבצנעה, מרן התחיל על דברים שבצנעה שמותר לו. תאה שבצנעה, דברים שבצנעה, שבחד לא יודע, הוא רוצה להדיק גפרור. ביום תשעי של חג הסוכות, בשבילו זה חול. הוא רק מראה עצמו לפני אנשים, בבית שלו אף אחד לא רואה אותו. הוא רוצה להדיק, ואין לו אור שידיק, רק שישב בגפרור, מותר. למה מותר? אף אחד לא יודע. בוא, גז דלוק, זה מאתמול, יכול להיות, מה אני יכול לספר? אף אחד לא ישאל את השאלות. כן, אז מותר. זה נקרא שמדברים שמותרה, מותר. נגיד לכם, משנה של אבות, יוסף בן יוחנן, איש ירושלים, אומר, יהיה ביתך פתוח לרווחה, יהיו עניים אלי ביתך. אתה בשיחה עם האישה, ואשתו אמרו, קל וחומר ויש לך חברו. ביתך פתוח לרווחה, תכניס אורחים, גדולה הקבלת אורחים, ותן לך מלאת מלא שכינה, לפסט בנחם של הארץ. באים תלחים שם, תלמידי חכמים, באים בשביל הישיבה, עצרים בשביל הישיבה. איפה יכולים לגור לו? איפה ידחו? מזמינים אותם. נותן לבית שלהם. מזמינים, כל מזמין את החכם בתוך ביתו, מאכילו ומשקהו, כמו שהקריב דמידי אגבי המזבח. איש קדוש הוא עובר עיינות תמיד, יקומן תמיד. לקורבן, מביא ברכה בתוך ביתו, מביא ברכה בתוך ביתו. אפילו לבן שהיה משובש, אמר, נחשי בברכני ובאים בגלליך. בשעה שבאת לביתי, ברוך השם, נהיה לי ברכה. היה מקודם מסטול, היה לו רק מנות, והיה לו בנים בכלל. אחר כך כתוב, וישמעת בני לבן לאמור, אם אתה בנו בנים אחר כך. ויעקב אבינו בנו בנים, קודם היה מסטול. אין לו רק מנות, ועוד מה, יש לו בני, שולח את רחל שתראה את הצאן, נשלח את בנו שיראה את הצאן. אלא לא היה לו, היה לו רחל ולאה, זה היה לו. בא יעקב אבינו ונהיה ברכה בתחבל שלו. בנים, בנות, עשר, כבוד, קח את לבן. כן, אפילו שהיה רע, רשע, אפילו אחי, הברכה שרתה. כשנבט תמיד חכם, ברכה נמצאת שם. בריאות נמצאת שם, ויש חס ושלום משהו חולה שם בתוך הבית, החכם הזה רפואה שלו, לשון חכמים בפה, עומד בבית תורה, מרפא אותו. התורה שלו מרפא. אנחנו מאמינים בני מאמינים. יש כמה נסים ונפלאות, שאחרינו מבע עינינו, הסתבח שמו הקדוש ברוך הוא. יהיו הרבה אנשים שבואו אלינו לקבל ברכה. 13 שנה מילדה אשתו. 13 שנה, והרופאים אמרו, יש לו שום תקנה. בא אצלנו, אחרי שנה אשתו הזמין את סיר סנדק, והוא הכריז את זה לפני כולם. רבותיי, 13 שנה בעיני ילדים.
הלך להישאר עליו, דרך אותי, ועכשיו שיצא אותו סנדק, לבן שלי. אני אומר לכם, כמה מעשים היו כאלה. זה לא אני, לא בשבילי, בשביל התורה. התורה יש את הכוח חזק. השתבח שמו הקדוש ברוך הוא. נתן כוח ביד התורה. היה לפני שבוע, היה ניתוח. ניתוח ראש. קשה מאוד, היה גדול שם. ועשינו תפילות בשבילו. היה איזה אחד מהמשפחה. עשינו תפילה בשבילו. פתרנו לך אחד, ואמרנו תפילה שברח בשבילו. אומר, הרופא רוסי, אומר, הרגשתי, בשעתיים גמר את הניתוח. אבל הרגשתי כמו שמלאך עומד על ידי, מסיעה בידי, שילך מהר. שעתיים כבר גמרתי, הוא מוקח שהוא בריא, הוא הולך לגמרי. ניתוח מסוכן, ניתוח ראש. אמר להם 5-6 שעות, בשעתיים גמר. אמר, אני הרגשתי מה שהוא דוחף את יד שלי. פה, וגמרתי מהר. מהמיים היה לי ניתוח כזה. מהמיים היה לי ניתוח כזה. מה היה? תפילות של עם ישראל. עד זה בהם. דע לך, הקדוש ברוך הוא מקבל תפילות עמו ישראל. הוא אוהב את עמו ישראל, שתבע שמו. את התפילות, אתה מוסר נשואה בתפילה, שתבע שמו, לשאו נראה ועשה. וישבעתם ישמע מיושעים. למה הפסוק אומר? רצון יראה ועשה, אחר כך שבעתם ישמע ויושעים. שבעתם זה צעקות. כל יום יפה רצון יראה ועשה. אז בטח ישמע להם. מה זה שבעתם ישמע ויושעים? משכין ומשל. ילד היה רחוב עגה, כתפו של אביו. והיה אחד הולך בדרך וצועק, תפוחים, תפוחים. תפוחים מצופים עם סוכריות למעלה, עם דבש, תוקף. כן, וצועק, תפוח, כמה ילד זה, אמר לאבא שלי, תקנה לי אחד. אמר לו, בני, התפוח פה לא מאושר, זה עדיין סבוסר, וזה מזיק, לא כדאי לך. מזיק, טוב, קנה לו, מה לעשות? לא יודע שהוא אומר ככה, אתה קנה לו. אחרי שהלך, אכל את זה. אחרי שאכל, שיחו לו הבטן. אוי, הבטן, אוי, הבטן. מה אמרתי לך שלא? לקחת אותי קומיין, תנו את זה תרופות, ועשה מרי. רצון יראה ויעשה, מיועד חדש. אחר כך שבעתן ישמע, כואב לי, כואב, ירדנו, יאללה. ישמע מיושעים. השתבח שמוע קדוש ברוך הוא. ואוהב את עמו ישראל. לכן חזרנו לעניין שלנו. כמה טוב שאדם מקבל פני אורחים, מקבל פני שכינה, מכניס שכינה בתוך בית שלו. איך היה אברהם אבינו? 3 אנשים נוספים עליו כערביים למולו. הגמרא אומרת, 3 ערבים. הוא לא יודע שהם מלאכים, היו מלאכים. כן, הרי 3 אנשים, והיה בארץ לקראתם, אני אתה עבור מעבדך, דחי לך, תעשה לי טובה, תהיה לך אורח שלי. אוכל ובלע, ויקח מבקר, רח וטוב, וחמאה וחלב. כל זה הביא להם, שיוכלו. מה היה אברהם אבינו? איזה נדיבות לב. ויטע אשר בבאר שבע, ויקרא שם בשם בשמל עולם. בנה פלטרין, כך אומרת הגמרא, בסוף של דופתית. בנה פלטרין, מלון גדול, ופתח בו בעבר רוחות, פתחים. כדי שלא יתרחנו למצוא את הארץ לפתח, יכנסו בכל המערכות. מי שבא במזרח יכול להיכנס, מי שבא במערב, מי שבא מצפון, מי שבא מדרום. כך, הם נכנסים ואוכלים בחינם. ונעים תפריט, מה אתה אוהב? טוב. פה היום, מביאים רק את תפריט, במסעדות. אבל, נותנים, סמוך התפריט כתוב גם כאן המחיר שלו. שכמם, כמובן, אני אראה כזה. אבל אם זה דבן, זה פחות כסף. אז הוא מעדיף לקבל, הוא אין הרבה כסף, מעדיף לקחת דבן, לקחת דברים כאלה, שתהיה בזול. זה לא קייח ששניק, ששניק, וכבב, זה עולה הרבה כסף. לא לפי המעות שלו. כשאברהם אבינו אין תשלום כלום, והכל חינם, אין כסף. אז כמי שיבחר, יבחר של כבב. למה יבחר לה?
שאכל ככה חלב, גבינה, שמה, אכל מקרה, וחצש לי, כן? יכול על האש, נושב, ואני כאין לי, ככה היה, נדיב לב, תן להם, יכול עוד את זה שם. כולם שכנסו יאכלו, ואומרים לאכול, המצרים שם אומרים לו, כנס תגיד תודה לבעל הבית. הוא נכנס תגיד תודה. אומר לה, מגיע לי תודה, מגיע לקדוש ברוך הוא. שהוא נותן את כל זה. וכי שבי זה, זה מהקדוש ברוך הוא. מה זה הקדוש ברוך הוא? לא שמעו מעולם. הוא קרא עמדה עבודה זרה. אברהם עברי, הוא בעבר אחד, כל העולם בעבר אחר. הוא לבדו יודע מה זה הקדוש ברוך הוא. יש אף אחד לא יודע. אז הוא משיב ומסביר להם. אז הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, איך ברא את העולם, וכל העובדים אלילים, אבן אס ואבן, הכל הבל, מעשית הטועים, משיב, מספיר להם, מסביר להם, עד שיוצאים שמה, חניפו את השניים בפני, כל מראש שלהם. היו קודם חושבים, אלילים זה העבודה זרה, זה שברא את העולם. פעם אחת של זקן אחד. זקן לא קל. 90 שנה. כל ימיו היה עובד עבודה זרה. אבא שלו מת. טוב שלא לקח אותו את עמו. אבא שלו מת, קרא אותו, הוא אמר לו, תשמע, אתה רואה את הפסל הזה? פסל של זהב. זה ברא את העולם. כמו שצריך, צריך רפואה שנמת, בקש ממנו. פנסה, בקש ממנו. דרבית, בקש ממנו. כן. הכל זה בקש ממנו. טוב, הוא האמין באבא שלו, אבא שלו ככה אמר. הוא היה עושה ככה. וזה נקלע פעם, לעולם של אברהם אבינו. והוא נכנס אחר כך, נגיד את זה. הוא אומר לו, לא, זה ברק, הוא ברק את העולם, אבל זה היה זכן ממורי, זכן תקיף. לא ככה, לא תקומי. זה כן זכן נבוד, לא היה אחד שמקבל. מסביר לו שלוש, ארבע שעות שמדבר איתו. היי, הוא אומר, שמע, לא נכון. אומר לאברהם, לא נכון. מוציא את הפסל מהחכו, נשק אותו, זה ברא את העולם. אחר כך יושב איתו עוד שעתיים. שש שעות ישבנו. אותו יום החורפי, יום חורף. גשמים בחוץ. וזה יושב על ידו ושומע. אבל בכל זאת מתעקש. לא זה ברא את העולם. הפסל ברא את העולם. עד ש... גם סבלות שיש קץ. מה הבינו? נכון, סבל אותו שש שעות, שבע שעות, מספיר לו. אבל לא, הוא לא מקבל. עד שתעצמן, אבל הבינו? אלא תסלח מכאן, לך! אתה לא הפסל שלך. הוא קרם והלך. שם הכל, יער שמים, תוכל בדבר מדבר. ושם דובים, עריות, נמרים. זהו, איפה ילך? הוא עושה, לא יודע, איפה ילך? נגלה הקדוש ברוך הוא על אברהם. אברהם, אני חיכיתי לזקן הזה 90 שנה. אתה לא יכול לחכות עד 3-4 שעות? טוב, אתה אדוני, חטאתי, עבידי פשט. שלחת המסתרים, לא יכול לחפשו אותו. לקחו חפשו אותו טועה מסכן ביער, לא יודע מה לעשות. תשמע, בעל הבית מזמין לך חזרה, שתוכל לזמן ארוחת ערב. כי כל היום כבר עבר, תעקרנו מזון ביער, כן? תכנת את זה אחר ערב. הביאו את חזר הזרה, עם מוצא של כבוד, בעל הבית מזמין אותו. מזמין אותו, אכל וצבא ונשין, חמאה וחלב, ותעילה, איזה על הכיפק. אחר כך אחרי שגמר לאכול, תחיל עוד פעם אברהם אבינו. אומרים שאדם לפני שאוכל, הלב שלו חלוק. שניים. לבבות. אחר כך נעשה לב אחד. זה שרף עליו. קודם היה כמו מסתור, כמו מרבול. אחרי שאכל ארוחת ערב, בשינה, תחיל להבין. מה שאומר לו אברהם אבינו, מנעניע בראשו. נכון, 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 נכון. אחרי שעתיים, לקח את הפסל שלו, זרק אותו בארץ, וידבח עליו. צחוק, אלוהי אברהם יצחק ויעקב, הם האמת. הוא האמת שטבח שמו, רק קדוש ברוך הוא. חביב חביב אותו. איך אברהם אבינו משקיע כוחות.
עם כל האנשים שלו, כל האחסנה שלו. לא מספק להם רק גשמיות, אכילה ושתייה, רב מרחניות. מרחתי ושתה קפה השכינה. נפש אשר עשו בחרם, נפש אשר עשו כדי בזאת נפשות, אלא אברהם מגייר את האנשים, שרה מגלה את האנשים. כך היא משאת נפשו לקרב אנשים לקודש ברוך הוא. תמן ומודד מוסם הדבר הזה. זה הם גויים. מה לנו בלגויים? אני, יש לנו אחים שלנו, יהודים כמונו, צדיקים כמונו, בני אברהם, יצחק ויעקב, והלכו מסכנים, תינוק שנשבה מן הגויים, הלכו ולמדו בבית ספר חילוניים, יצא מהם מה שיצא, מחללים שבת, עושים כל מיני עבירות. כמה צריכים אנחנו לדאוג עליהם, לקרב אותם, להחזיר אותם בתשובה, על ידי יוצאים בפנים יפות, על ידי מילה טובה, כן? לא הולכת להם, לא לדוף בהם, לא לצעק עליהם. זה לא יוצא מזה כלום. אלא את הכל, שפתיים, שק, נשים דברים נכוחים. הכל יהיה באהבה. טובה תוכחת מגולה מאהבה מסתרת. זו אהבה שבאמת. דברי חכמים בנחת, נשמעים. צעקות, לא ישמעו לך. בנחת, נשמעים. נשמעו לך. דעו שאתה אוהב אותם. זה נוצא את טובתם. אומר אחר כך, ויהיו עניים בני ביתך. מה פירוש הדברים? בתוכה פתוח לברכה, ויהיו עניים בני ביתך. למה עניים? בשביל מה? בתלמוד ירושלמי, פתח מקום שנהגו, מספר שם המעשה. כשהיה בית המקדש קיים, כל ישראל היו עניים לרגל, נפגשים אחד עם השני, כי יש בלילה יחדיו, נאחד את כל שבטי ישראל. כולם היו עונים לרגל. מי לא היה להם? צפה לעלות הרגל. היו עולם קונים בבית המקדש. שם יזבחו את זה חסדק, כי שפע ימים ינקו. כולם מתאחדים, משחחים, וכולם מתקרבים אחד לשני. שכל השבטים, ששם עונים שבטים שבטייה, כל השבטים. עונים היה החוץ של עם ישראל. חרב את המקדש, כלומר אין, אין את המקדש שיענו לרגל, מה יעלו? מה יעשו? לא יועלו. זה כול העלות. בבית המקדש, בלוואי הקורבנות, היה שם לשכת הגזית, לשכה אחת, שקוראים אותה לשכת הגזית. שם ישבו 70 סנהדרין, חכמים גדולים בתורה, ושם היו פוסקים הלכות לכל ישראל. כי מציאות יצאי תורה. ודבור אדומיים מירושלים. כך היה. אחרי החורבן, הכל חרב. אין מה לעשות. קמו התנאים, חגרו בעוז מתניהם, ובלעז בן לוקנס, וישוע מחנניה, ובעקיבא בן יוסף, ועזב בן עזריה, ובטרפון, כל אלה גדולי עולם. ישבו יחד, צריכים לעשות דבר, להחיל את עם ישראל. אפילו שנעשה חורבן, בעמוד של רבים, אבל צריכים להמשיך לאחד את ישראל. איך? בואו ונבנה בית מדרש גדול, בית מדרש גדול, שכולם יבואו שם, נשים שם סנהדרין, יפסקו הלכות כמו שהיה מקודם. יפסקו הלכות, וקיים קיים יסיעו את התורה ודבר אדמה מירושלים. אבל צריך כסף. זאת בית מדרש גדול, עולה הרבה כסף. מאיפה לעשות? אבל נשאלו כמה עשירים, בדרך כלל נותנים אותם. והיו הולכים מעשיר לעשיר, כל אחד תורם כפי כוחו. זה נותן 100,000 דולר, זה נותן 50,000 דולר. טוב, תביאו כסף. באו להיכנס אצל עשיר אחד שהיה גם פרסם, באו להיכנס, הבנות נסעו מהר לתוך ביתו, עמדו בתוך הפרסדור, והיו שומעים שיחה שהוא מדבר עם בנו. עומד לבנו, בני, לך תקנה לנו מעט ירקות בשביל לבשל היום. אמר לו, אבא, לא נקנה בשר? אמר, לא, בשר עולה הרבה כסף. מספיק, מה רק ירקות? אבל, בני, אל תקח ירקות של היום, זה עולה הרבה כסף. תקח ירקות של אתמול, של שלשום, מעט זה בזול. מעט זה בזול. אני הייתי תמם. ירקות, ומשקה של אתמול, זה קונסנזוס.
מה יצא ממנו כוח זה כסף? אמן סלע זה נושא לכם מים, עצבו וערכו. לא נחסו בכלל. אחרי שלושה ארבעה ימים, פוגשים אותו ברחוב. הוא ממהר ללכת איזה מקום. הוא בקש את הרבנים. רבותיי, אומר להם, למה לא תעשתם אצלי? להטרים אותי כמו שעשתם לחבריי. אמרו לו, תשמע, נגחה את האמת. אתה היית מדבר עם הבן שלך. ושמענו מה שאמרת לו, שהקנית ירקות של אתמול, אבל בטח המצב הכלכלי שלך לא בסדר. לכן רצים להטריע אותך. מגיד לו שאתה טמע. אני אמרו שמצב הכלכלי לא בסדר. בניי, רבותיי, מה שביני ובין הבן שלי, זה שמעתם. מה שביני ובין הקדוש ברוך הוא, אתם לא יודעים. עשו לי טובה. עכשיו מעניינים מה היה לאיזה מקום. אם לא הייתי חזרה מכם, לכו לאשתי, אשתי גם קשת חי. תגידו לה שאני אמרתי, שתן לכם קל זמני זהב. קום מים, שימו שם זהב, שתן לכם. זהב פרוך. טוב, תודה רבה, שלום שם ברך, בואו הביתה. כך וכך אמר בעליך. טוב, בסדר. נכנסה בפנים, הוציא להם כד עם זהב. רבותיי, תגידו לי, איך אמר בעלי? מידה גדושה או מידה מחוקה? מחוקה, ככה עד הסוף. גדושה, כובע למעלה. ככה בשלב. זהב כל קירה שווה הרבה כסף. כי מה אמר? הוא לא אמר לנו כלום. תשאו רבותיי. כמה שלא אמר לכם, בשביל כבודכם, אני אמצא לכם מידה גדושה. ואם יבוא בעלי ויגיד לי, לא, אני התכוונתי עמדה נחוקה, למה אתה תן גדושה? אז אני אלך מחר, אני אלך איתו לרבנות, יוריד לי מהכתובה שלי. שיהיה חשבוני. טוב, עשו להם שברך, תודה רבה, ולכו. בלילה, מאוחר, והגיע הביתה. היו פה חכמי ישראל, כן, היו. מה נתת להם? נתת להם קד. אבל לא אמרת מחוקה, גדושה, לא אמרת. למה לא אמרת? אמר, מה עשית באמת? תתן קדושה. ואמרתי, אם לא תסכים, תוריד את זה הכתובה שלי. וכן, מחר אני הולך לבוא, יחד איתך. אבל לא להוריד לך מהכתובה, תחפו לך את הכתובה שלך. שעשית כבוד לחכמים, ידעת כבוד שלהם. בבית שלו מתנהג כמו אני. ולגבי החכמים, חושר. כל דקד מלא זהב. יהיו עניים, בדרך כלל פתוח ברווחה, בשביל כבוד החכמים העשירים, תמיד החכמים. יהיו עניים בלביתך, בבית שלך תקמת, תצמצם, לא תבזבז הרבה, כמה שאפשר, פחות. בשביל שישאר לך, תאכל. היה לו אח, לרבן עובדיה מרתנורה. יש פירוש על המשניות, בעובדיה מרתנורה. היה לו אח, בעיר ברטנורה, באיטליה. בעיר ברטנורה, עד עכשיו מכירים את העיר הזו. ברטנורה, ברטנורו. לא, הם אומרים, לא בסוף. טוב, ויש לו אח שם, עשיר גדול. והיה כל חודש, שנויח לו משכורת של החודש. כדי שיוכל לחיות. ופה היה עוני, משווע, לא היה כלום. מאיפה הוא יוכל להתפרנס? והיה שולח לו כל חודש, מדי חודש וחודשו. פעם אחת הלך שם שליח אחד, תמיד חכם, אבל לא ידע את העניין הזה. הוא בא להיכנס אצל הרב ברטנורה, אצל האדון הזה, גביר ברטנורה. אפשר להיכנס אצלו, וראה את הילד יוצא. ילד, איפה אתה הולך? אבא שלי שולח אותי לקנות ירקות של אתמול, שהם בזול. כמו שכמו מעשה זה. שזה ביוקר, של היום זה ביוקר, ביוקר. אבל זה קמצן זה, מה רוצה ללכת? שליח את זה. הוא אמר, זה תמע, זה באמת אומר שום דבר. בא ללכת, השקיף בזה מען חלום וראה אותו. בואי נא, קרא אותו, בואי נא. למה עשית ללכת? אמר לו, כך וכך אמר הילד שלך. כן, אתה, מה שאמר הילד אתה יודע, אתה יודע מה אני עושה? אני כל חכם מקבל אותו בעיניים שלי. מעניק לו כמה שאני יכול. אני חייב לפרנס את אחי, לבי עובדיה, נמצא בירושלים, אני שולח לו מדי חודש וחודשו.
איך אני לא אקבל את תלמידי החכמים לבוי שלי? כמה אתה רוצה, אני אתן לך. שאלה מני את הגויים החלטיך. עושי הענקה חשובה ונתנו. היה בדיוק זה כמו המעשה הזה. זהו. יהיו עניים בלבתך, כמו עניים. לקחת הירקות של אתמול. אבל, בלכה פתוח לרווחה. בשביל המידע החכמים, יש צדיקים, אשריהם שעושים דבר כזה. את הרבה שיחה עם האישה. ידע שהרבה שיחה עם האישה, ורק שמבטל את ההוראה, ואחר כך זה עבירה. ידע שמרבה שיחה עם האם, הרבה דברים מביא חטא. יקמץ כמה שאפשר. רק מה שנחוץ ביותר. רק, והרבה שיחה הרבה. יעזוב זמנו, הוא קדש לתורה. הוא קדש ללמוד תורה. אם הוא עושה ללמוד אותה, כששירות שתעמם, סכנה אישה הזו, אז הוא רכב תוך בית, אף אחד ושם לי עליה, יגיד לנו בית תורה. הוא שומע סיפורים. בשיעור שלנו, יש לספר לה אותם. כך שמעתי, איזה סיפור. יצחק, תהנה. אתם לא שחקים במעשיות שאני אומר לכם? כן? אז למה אני שואל לכם להצחקו? רק כשאתם תהנו על הכיפך? כן. תעשו קטנות, בקדוש ברוך הוא ישלם לכם, ועליכם, ותגידו לזכותכם של אמה, וחיינה בבקשה אומר, צריך לברוך את ישראל, ולפרע לזאת שלנו.